אהלן, יום, איזה יום היום? אין לי מושג איזה יום היום. נתן, שלום. עכשיו נכין פיצה, מזמן לא הכנו פיצה. הפיצה הזאת תהיה ממשהו שמאוד קל להכין בבית, היא בעצם תהיה מקמח תופח ושתי יחידות אשל, וזה כל מה שצריך לבסק של הפיצה, ועכשיו נמצא מלסים מעל גם. אז יאללה, הכנו. קודם נכסה את הפרגית והבטטה שהכנו, נשים במקרר. מתחילים להכין פיצה, נכון מיה? כן! שתי גביעי אשל ושתי כוסות קמח תופח, מוכנה? כן! שתי כוסות קמח תופח, מי יקחי את זה, תחזיקי, אמא מוסיפה קמח. לא מרבבים עם הטרפה, זה מי הלכת להרבב עם הטרפה, עכשיו כל הבצק נתקע אז פינינו אותו, ועכשיו מרבבים עם הידיים, טוב טוב. עושים מזה איזושהי צורה שהיא יחסית קרובה לפיצה. זה לא אמור להיות משהו יפה. זה הבצק. אנחנו ננסה לעשות מזה איזשהו ריבוע שיראה דומה בצורה לריבוע לפחות. זה הבצק שלנו. הוא די סתי. אפשר להכפיל את כמות הקמח כדי שהוא יהיה יותר נוח לעבודה, אבל זה כל העניין שהוא יהיה כזה. ואז עליו שמים תוספות, ואז זה יהיה אחלה פיצה. נחתוך בצל וזיתים. חמש עשרה דקות ומוכן.